יש לכם כאבים ברגל, תעשו ככה, תשבו בלי משענת, 90 מעלות בקרסול, 90 מעלות בברך, 90 מעלות בירך, קחו אוויר מהאף אל החזה, ואז תתחילו להנחית את הכף רגל מהעקב, חלק חיצוני, אצבע חמישית, ולאט לאט עד הבוהן, שהכף רגל מתרוממת. ומפה לחזור חזרה מהבוהן אל האצבע החמישית, חלק חיצוני, עד שאתם נוחתים מהעקב, ואז הכף רגל מתרוממת. לחזור על זה 100 פעם. המטרה של התרגיל זה השיפור המכני שמגיע מהאדמה למעלה. יש לזה המשך. תעשו וספרו לי. נכון, חלק חיצוני, נקודה 2, אצבע 5, ואז עד הבוהן ולמעלה עד שהעקב מתרומם, בדיוק, ואז מהבוהן שאר האצבעות עד האצבע החמישית, חלק חיצוני, העקב. חשוב מאוד שהכף רגל בצד הפנימי לא תיגע ברצפה.